נתחיל בשאלה מי צריך טיפול בנוגדי קרח. יש בעיקר שלוש סיבות שבגללם צריך טיפול בנוגדי קרח. הסיבה הראשונה זה פרפור פרוזדורים, שזה הפרעת קצב, שזה למעשה הסיבה השכיחה ביותר בטיפול בנוגדי קרח. הסיבה השנייה לפקקת ורידית, או וינוס טרומבוזיס, כמו שאנחנו קוראים לזה, או טרומבוזות, כמו שקוראים לזה בשפת העם. והסיבה השלישית, שהיא פחות שכיחה, זה מסתם לב מלאכותי. אנחנו נעבור על כל אחת מהסיבות האלה. אם אנחנו מדברים על פרפור פרוזדורים, אז כמו שאמרתי, זה הפרעת קצב, הפרעת קצב שכיחה, שבהפרעת קצב הזאת, בגלל שהלב לא מתכווץ כמו שצריך, אז נוצר בחללי הלב קריש דם, שהקריש דם הזה הוא יכול לעוף למוח ולגרום לשבץ מוחי. והמטרה בטיפול בנוגדי קרישה זה למנוע את אותו קריש דם, וככה גם למנוע שבץ מוחי ולהגן על המוח. לא כל החולים עם הפרפור פרוזדורים צריכים טיפול בנוגדי קרישה. כדי לבחור את המטופלים שכן צריכים, אנחנו משתמשים בסקאלה שלמעשה כוללת חמישה פרמטרים. זה נוכחות של ספיקת לב, יתר לחץ דם, גיל מעל 75, סכרת ושבץ מוחי בעבר. כל אחת מהפרמטרים האלה מקבל נקודה אחת, חוץ מהשבץ מוחי שנותן שתי נקודות. ואם יש שתי נקודות למעלה, זה מצריך טיפול בנוגדי קרישה. עכשיו נעבור לסיבה שנייה בשכיחותה בטיפול בנוגדי קרישה, שזה פקקת ורידית. כשאנחנו מדברים על פקקת ורידית, אז למעשה אנחנו מדברים על שני ביטויים שלה. אחת זה פקקת ורידית בגליים, או deep vein thrombosis, והסיבה השנייה זה תסחיף ריאתי, שזה למעשה שני ביטויים של אותה מחלה, שלרוב הפקקת ורידית היא נוצרת ברגליים, ומשם הקריש דם נסחב לריאות והוא גורם לתסחיף ריאתי, שכמובן החלק המסוכן הוא תסחיף ריאתי. הפקקת ורידית זה מחלה שהיא מחלה יכולה להיות מסכנת, מסכנת חיים אפילו, ולכן היא מצריכה טיפול מיידי בנוגדי קרישה. ומעבר לכך שהיא מאיימת על החולה באופן מיידי, אז יש לה גם השלכות ארוכות טווח, ולאורך זמן יכולים להתפתח שינויים פוסט-טרומבוטיים ברגליים, ואני אראה לכם את כמה תמונות. ככה נראה קריש דם שהוא, נגיד, אם אתם רואים, כאן, אם נגיד, זה הווריד שהוא תקין והזרימה בו זורמת, פה נוצר קריש דם והחלק ממנו אף, שזה התסחיף ריאתי. עוד כמה דוגמאות על השינויים הפוסט-טרומבוטיים ברגליים, ככה נראות רגליים אחרי הטרומבוזות החוזרות, שהרגליים הן בצקתיות, עם שינויים כאלה בצבע עור, עם הקיבים ברגליים. ועוד דוגמה של קיב ברגל אחרי השינוי הפוסט-טרומבוטי, ועוד דוגמה נוספת. זה בהחלט משהו שהוא גורם לסבל גם לאורך הזמן, וגם מגביל את איכות החיים של המטופלים. אם אנחנו מדברים על פקקת ורידית, אז מפה עושים מעבר לקרישיות יתר. קרישיות יתר זה למעשה מצב שהוא מתבטא באירועים קרישתיים, שזה לרוב פקקת ורידית ברגליים או תסקפי ריאה, שלפעמים במצבים שונים של קרישיות יתר יש גם אירועים מוחיים. קרישיות יתר יכולה להיות מולדת או נרכשת. אם אנחנו מדברים על קרישיות יתר מולדת, אז מדובר בשינויים גנטיים, במוטציות מסוימות, בחסר מסוים של הפקטורים או עודף של הפקטורים, או חלבונים מסוימים במערכת הקרישה שיכולים לגרום לנטייה לקרישיות יתר. אם אנחנו מדברים על קרישיות יתר נרכשת, אז מדברים על מחלות מסוימות או מצבים מסוימים שגם כן גורמים לנטייה לקרישיות יתר. אחת מהדוגמאות זה למשל מחלת סרטן פעילה. המחלת סרטן שעצמה גורמת לנטייה לקרישיות יתר. דוגמה נוספת זה מחלה שנקראת תסמונת אנטיפוספוליפית, שבה הגוף מייצר נוגדנים למערכת הקרישה וכך גורם לנטייה לקרישיות יתר. והרבה פעמים יש שילוב של דברים, זאת אומרת
לאותו מטופל יש איזה נטייה גנטית, איזה פרדיספוזיציה גנטית, ובאותו זמן הוא גם נחשף לאיזה גורם סביבתי, ושהדברים האלה מצטברים ביחד, זה גורם לאירוע קרישתי. ואם אנחנו מדברים על הגורם סביבתי, אז יש כמה גורמים כאלה שהם מגבירים נטייה לקרישה, למשל ניתוחים, למשל שכיבה ממושכת, מכל מיני סיבה, למשל שבר, אשפוזים, הזכרתי כבר מחלות סרטן, מחלות האונקולוגיות, שימוש בגלולות נגד היריון, היריון עצמו, וגם טיסות ארוכות. אנחנו נדבר על הטיסות בסוף ההרצאה. אז מי נמצא בסיכון, בקבוצת סיכון לקרישיות יתר? קודם כל, אנשים שהיה להם אירוע קרישתי בעבר. אנשים שכבר היה להם אירוע קרישתי בעבר, אז הם בסיכון יותר גבוה שיחזור להם, שיהיה להם אירוע נוסף. ואנשים שהם, יש להם סיפור משפחתי של אירועים כאלה קרישתיים בעבר, אנשים שיש להם מחלה אונקולוגית פעילה, אנשים שיש להם מחלת מעיים דלקתית כמו מחלת קרון, יש מחלות אימטולוגיות שונות שאנחנו מקבוצת מחלות מיאלופרוליפרטיביות, שגם בהם יש נטייה לקרישיות יתר. וכבר אמרתי שהפקקת ורידית, הווינוס טרומבוזיס, זה יכול להיות מחלה מסכנת. היא גם דורשת טיפול בנוגדי קרישה, שזה לא טיפול קל. יש לה גם השלכות ארוכות טווח שגורמת לסבל ולפגיעה באיכות החיים. ולכן צריך לעשות כל מאמץ כדי למנוע אותה. וצריך לתת טיפול מונע כדי למנוע אותה. אז מי צריך טיפול מונע? אז קודם כל, אנשים שמשתייכים לקבוצות סיכון, שדיברתי על הקבוצות האלה לפני דקה, והאנשים האלה מאותן קבוצות סיכון שהם נחשפים לגורמים הסביבתיים, למשל ניתוחים, למשל הם נמצאים בתקופה של חוסר ניידות וכו', הם צריכים לקבל טיפול מונע. מטופלים שעוברים ניתוחים, שבניתוחים האלה יש סיכון גבוה לאירועים קרישתיים, כמו למשל ניתוחים אורתופדיים גדולים, החלפת ברך, החלפת ירך, אבל גם ניתוחים גדולים, ניתוחי בטן גדולים, הניתוחים האלה מצריכים טיפול בנוגדי קרישה. מאושפזים שהם מורתקים למיטה, נשים בהיריון שהיה להם אירוע קרישתי בעבר, הנשים האלה צריכים לקבל טיפול מונע כדי למנוע אירוע כזה קרישתי טרומבוטי. ועכשיו למעשה, מה זה נוגדי קרישה? נוגדי קרישה זה תרופות, שהם קוראים להם תרופות שהן אנטי-טרומבוטיות, או בשפת העם לפעמים קוראים להם מדללי דם, שזה למעשה המושג פחות נכון, אבל אלה התרופות שהן נוגדי קרישה. והתפקיד של התרופות האלה זה למעשה לגרום לשכך שלא ייווצר קריש דם. אם אנחנו מדברים על הפקקת ורידית, אז בפקקת ורידית כבר קיים קריש דם, אבל אנחנו נותנים את התרופות האלה שקודם כל לא יהיה אירוע נוסף, לא יהיה קריש דם נוסף, לא יהיה גם אותו קריש דם שהוא לא יתרחב ולא יגדל. וכשאנחנו מדברים על הפרפור פרוזדורים, אז אנחנו רוצים למנוע אותו קריש דם שנוצר בחלל הלב, ושהוא לא יזרק למוח ולא יגרום לשבץ מוחי. אז באותן תרופות, שאנחנו נתמקד בתרופות של אנטיקאגולנטים קוראים להם, יש נכון להיום כמה סוגי תרופות. התרופות זה קודם כל היפרין, שהוא יכול, היפרין רגיל, וגם הלא מולקול וט היפרין, שאתם מכירים אותו אולי בשם קליקסן, שהתרופות האלה נותנים אותם או בברית או בזריקה, ולרוב משתמשים בהם בזמן האירוע החריף. ויש גם נכון לעכשיו ארבע תרופות שנותנים אותם דרך הפה. זה, הראשון זה קומדין, ויש עוד שלוש תרופות חדשות, שזה פרדקסה, קסרלטו ואליקוויס. למעשה, במשך הרבה שנים, במשך כ-40 שנה, הייתה לנו תרופה אחת שניתנת דרך הפה, שזה קומדין. וזו תרופה שהיא תרופה אפקטיבית, ואנחנו יודעים שהיא בהחלט מונעת אירועים קרישתיים, אבל יש לה בעיות. הבעיות שלה בעיקר בכך שהמינון שלה הוא לא אחיד, וצריך להתאים את המינון לכל מטופל. גם הטיפול הזה הוא מצריך ניטור של הבדיקות דם, צריך לעשות מדי פעם בדיקות דם. יש גם אינטראקציה עם האוכל והתרופות, הטיפול הוא מושפע
מהמחלים מסוימים, ולכן תעשייה הפרמצפטית במשך הרבה שנים ניסתה למצוא תחלופה לקומדין. ולפני כמה שנים באמת התבשרנו בכמה תרופות, שנכון לעכשיו יש לנו שלוש תרופות נוספות שכבר נמצאות בשימוש רחב. זה התרופות האלה מהפרדקסה, קסרלטו ואליקווס. זה תרופות שקודם כל הפרדקסה, כל התרופות האלה, כל שלושת התרופות האלה, הם גם עברו מחקרים גדולים בטיפול בגיבור פרזדורים והופכו כיעילים, והליבר גם אושרו בסל הבריאות, בהגבלות מסוימות, אבל כל שלושת התרופות הם בסל הבריאות לטיפול בגיבור פרזדורים. בפקקת ורידית אין לנו תרופות בסל נכון לעכשיו, אבל שתי תרופות, גם פרדקסה וגם קסרלטה, יש להם אישור של FDA, של הרשות האמריקאית לתרופות במזון, ולכן זה מאפשר לתת לנו את התרופות האלה בביטוחים נוספים, בביטוחים משלימים וביטוחים פרטיים. ואם אני מסכם את כל מה שאנחנו עכשיו יכולים להגיד על התרופות האלה, תרופות חדשות בהשוואה לקומדין, אז קודם כל היעילות שלהם היא דומה לזו של קומדין. זה דבר אחד. דבר שני, שזה אחת מהיתרונות שלהם, שהאפקט שלהם הוא אפקט שהוא ניתן לחיזוי, אנחנו יודעים איך זה יעבוד. המינון הוא מינון גם כן ידוע מראש, לא צריך להתאים אותו. ואין צורך בניטור מעבדתי. התרופות האלה, אם לוקחים אותן כל יום, אז ההשפעה היא השפעה קבועה, ולמעשה בן אדם מוגן מאירועים חוזרים של קרישיות. אין להם כמעט אינטראקציה עם האוכל או תרופות אחרות, וגם התחלת הפעילות שלהם היא מהירה, וגם הפסקת הפעילות שלהם היא מהירה, זאת אומרת זה עוזר בזמן שרוצים להפסיק ולעשות איזו פרוצדורה פולשנית, או שרוצים להתחיל את הטיפול ומהר להשיג את האפקט. אבל מה החיסרון שלהם בהשוואה לקומדין? כל התרופות האלה אין בינתיים איזה תרופה או איזה חומר מסוים שיכול להפסיק את הפעולה שלהם, שיכול לסתור את הפעילות שלהם. זאת אומרת, אנחנו קוראים לתרופות כאלה אנטידוט, אז אין בינתיים. ולמה זה חשוב? כי אנשים שנחשפים לתרופות האלה, שמטופלים בתרופות האלה, ובמקרים של טראומה או דימום, אז אנחנו רוצים להפסיק אותם, לעצור את הדימום, אז בתרופות האלה זה יותר קשה להתמודד עם הדימום, כי אין לנו תרופה שיכולה לסתור את הפעילות שלהם. זה לא אומר שאנשים שמטופלים בתרופות האלה מדממים יותר, לא. ההפך הוא נכון, הם מדממים אפילו פחות ממטופלים בקומדין, אבל עוד פעם, ההתמודדות עם הדימום יותר קשה.